בוקר טוב, ברוכים הבאים לבית ספר צהלה. אז קודם כל, מה שאנחנו עושים, כל ילד בתחילת שנה אנחנו ממפים אותו, אנחנו רואים איפה הוא נמצא, אנחנו נראה מה מצב הכיתה ואנחנו נראה גם מצב השכבה, ולפי זה אני אקצה את המשאבים שאתם צריכים. אנחנו מדברים על היעד המרכזי שהוא מתן מענה לצרכים השונים של כל הילדים בכיתה, כי בית ספר צהלה הוא בית ספר שאנחנו נותנים בו מיקוד להצלחה של כל באי בית הספר. אנחנו ניתן מענה גם למצוינות וגם לתלמידים מתקשים, בטח ובטח גם למענה של תלמידי הביניים. שנה טובה והנאה של הגשמה בעשייה החינוכית. Up in the morning and out to school. The teacher is teaching the golden rule. היי, אנחנו עכשיו בשיעור קולנוע. הילדים עכשיו עושים סרט, אז תהיו בשקט שלא נפריע להם. Working your fingers right down to the bone. And the guy behind you won't leave you alone. Ring, ring goes the bell. The cook in the lunchroom's ready to sell. You're lucky if you can find a seat. אהלן, שלום, מה שלומכם? ברוכים הבאים לתל"ן די-ג'יי ורדיו בית ספר צהלה. כרגע הפסקה פעילה, תלמידים כרגע משדרים לבית הספר, תלמידי כיתות ג'. בואו נאזין להם. מה אתם עושים בחופש הגדול? Close up your books, get out of your seat. Down the halls and into the street. Up to the corner and round the bend. טוב, שלום, אנחנו נמצאים פה בשיעור שנקרא אימפרו גוף. בעצם זה שיעור שמשלב בתוכו כמה דברים, תיגוף, שזה טיפוף על הגוף, ופנטומימה שהחבר'ה פה יודעים לעשות, וגם ליצנות, זה דברים שאנחנו מתעסקים איתם, זה בעצם שילוב של שלושת האומנויות האלה ביחד, ולקינוח. Feeling the music from head to toe. Round and round and round we go. אוקיי, אנחנו נורא שמחים לארח אותם כאן, בתל"ן תופים, עם הילדים הכי נפלאים, שמנפחים את הראשים וסותמים לנו את האוזניים מרוב רעשים. נהנים? You're making romance. All day long you've been wanting to dance. Feeling the music from head to toe. Round and round and round you go. Hail, hail, rock and roll. Deliver me from the day.
נתראה שנה הבאה.